טוב, חברים יקרים, חברות, חברים יקרים, חג שמח לכולם, ממש הרגשה טובה להתכנס בבית הסופר לרגל הענקת פרס יקיר אגודת הסופרים לשנה הזאת, שנה 2014. בתחילת הערב מבקש את הסופר שמאי גולן להדליק נרות חנוכה. בבקשה. ממשיכים במסורת שהתחלנו בה, תכף אומר לכם מי היוזם שלה. המסורת של הענקת פרס יקיר אגודת הסופרים העבריים. בפעם הקודמת, שהייתה ב-2010, קיבל אותה שמאי גולן, ידידנו ומודעינו, דוקטור משה גרנות, שמאוד מאוד רצה להיות איתנו כאן, אבל ביקש ממני בשמו לומר שהוא נבצר ממנו, כי הוא חייב להיות מקום אחר. הוא מנחם פלק, שגם אותו עוד מעט תראו כאן. השנה מקבלי אות יקיר הם הסופר, המשורר והעורך יצחק גנוז, המשורר, הסופר, המתרגם והעורך איתמר יאוצקס, והמשוררת, המתרגמת והעורכת עדנה מיטבו מלר. חברי הוועדה, חברי הוועדה שנתמנתה על ידי ועד אגודת הסופרים לקבוע מי הם מה הזוכים, הם הדוקטור חדווה בכרך רבינזון, שלצערנו לא יכלה להגיע, המשורר והמתרגם מנחם פלק, ועבדכם הנאמן. בהיעדרו של המשורר הרצל חקק, שהוא יושב ראש אגודת הסופרים, מחלים מחלה, שם מחלים עכשיו מניתוח, ואנחנו ברשותכם נאחל לו החלמה טובה ומהירה ושישוב במהרה לענייני האגודה. במקומו יישא דברי ברכה המשורר בלפור חקק, שהוא יוזם אות יקיר ושימש 3 פעמים כיושב ראש האגודה שלנו. בלפור, בבקשה. חברות וחברים, חתני הפרס, קהל שוחרי הספרות, בני משפחה יקרים, חג חנוכה שמח. אך אגודת הסופרים העבריים מתקיימת
לא רק בזכות גשר המילים והאותיות שבונים יום יום חבריה. היא נבנית גם על ידי מעשים. מי שעושה נותן גם נתינת לב, כי הלבבות הולכים אחר המעשים. אגודת הסופרים העברים נשענת על פעילותם של חבריה ועל תרומתם למענה. מאז הקמתה בשנת 1925 וגרסה אחרת 1921, הפעילות היומיומית של המתנדבים למענה מקיימת אותה. בגופים ציבוריים רבים וכן בעמותות נהוג להעניק מדי שנה אות יקיר העמותה לאנשים הראויים לכך. ביותי היושב ראש יזמתי את הענקת האות גם להכירים שלנו, והבעד המנהל בשעתו אישר את יוזמה זו והנה היוזמה נמשכת. הענקת תעודת הוקרה תיתן כבוד בעיקר לפועלים למען האגודה וגם תעודד את החברים לתרום לה. תרומה לאגודה אינה נמדדת תמיד בהשגת יעדים מסוימים ובמבחן התוצאה, אלא בנכונות הנפשית לתת ובמעשים הנעשים. שלושת הזוכים הפעם באות יקיר האגודה מתייחדים בהבנת המשמעות של הנתינה שלהם, והם פעלו למען האגודה תוך שהם רואים מעשיהם שליחות. וכך הם תרמו לעיצוב פניה של אגודת הסופרים העבריים. כל הכבוד. והנציג שלנו גם בחבר הנאמנים של פרס ראש הממשלה, הוא אפילו מייצג אותנו. תודה רבה. עלינו להמשיך. יופי, אני שמח. רגע, רגע. רגע, גם בא.